עד 84, מכבי חיפה הייתה מועדון עד אהוב, אבל מין לוזרי כזה. אתה יודע שלא יקחו אליפות. אתה יודע שאולי אם יהיה גביע אחד, יהיה וואו. פתיחת משחק חצי גמר הגביע בין מכבי תל אביב בחולצות הצהובות לבין מכבי חיפה. מכבי תל אביב תוקפת עכשיו מימין לשמאל. ההגנה שלנו אז עשו קצת במכנסיים. ועכשיו איווניר חטף את הכדור, יכול להפתיע את השער. בוא איווניר. וזה התחיל להיות פינג פונג. סלקטר חזק מאוד פנימה ו3-3. אך היה הערכה. ומסירה טובה מאוד של סלקטר לרוזנטל, אנחנו נראה כאן שער. השער של בני טאבק, 4-4. מקרן. מוצאים אאוט, לא? קרן. קצב ניסה לנגוח ויש שער שוויון. אחר כך היה פנדלים. היה לי שחקן בשם רובן הלד, הבן של שי, והוא באימונים היה נותן, כל אימון היה נשאר וכל פנדל היה גול. והכל עכשיו על כתפיו, או יותר נכון, ברגלו של הלד. אם אני מפקיע, אז אנחנו עולים לגמר. רובן הלד, ואיזו דרמה, הדרמה הזו נמשכת, רבותיי. ומה אני אגיד לך, עד היום, איפה שאני הולך, מזכירים לי את זה. פספסתי, ושאר זה היסטוריה. בני טבק מעלה את מכבי תל אביב לגמר גביע המדינה בכדורגל מול הפועל תל אביב.